բոլոր քերխանա արեցին։ Թաղը, բոլորի դունը քերխանա է։ Այդ մեր դունը ապրող բորնիկը մի հատ շուն ունեցել է, այ այսօր բանի մեզ այս շունը թուրը գտել է փողոցից։ בהתאם לנבואה נולד הילד, אך איתו גם המפלצת. שלום ניצן. שלום יובל. מה שלומך היום? אני ממש בסדר. הייתי רוצה אולי היום לשחק בעולמות של חדי קרן ובובות מלבד. וואו, איזה כיף כאן, בוא נשחק ביחד. כן. כל המקום הזה שלי, בובות הלבד שלכם שלי, האצטובלים שלכם שלי, שוקולד החרובים שלך שלי. לכו מפה! לכו ניצן, בוא מפה! נברח, שמישהו יעזור לנו. מה זה? מה קורה כאן? לפי ניתוח קר ומעמיק שלי, היו לי כאן חברים שגירשה אותם פה המפלצת. אני לא יכול לתת לזה לקרות. אני אלחם במפלצת הזאת. מפלצת! לכי מפה! שלו אכל, גדל, נהיה חייל, אך המפלצת אותו לא עזבה. לקבלת המפקד, הכוח ימתח המפקד? אני לא מזהה אותך מאיזשהו מקום? לא, אני מפקד חדש פה ואני מאוד מאוד חשוב. אבל אתה שלו, אני שמעתי לך הרבה מאוד. אתה יש לך עתיד מאוד גדול בצבא, אתה יכול להיות שלי, אתה יכול להיות תחתיי ואתה תהיה שלי תמיד. אתה תצא לפום ותהיה לנצח בצבא. פנקסי היקר, מצד אחד אני מאוד שמח כי יצאתי לקורס קצינים ואני יכול לתרום למדינה. אבל מצד שני אני מודאג. אני לא יודע אם אני אוכל להגשים את הנבואה של העדה ושל אמא שלי. בכבוד רב, אני. היי חייל, קיבלתי הפסקה של 3 דקות ו45 שניות למצוא את פחיות המשקר הקרובות. אתה יודע במקרה איפה הן? רגע. רשום לי פה ביומן שאני בדיוק צריכה למצוא חבר. אתה נראה לך מתאים לתפקיד? רגע, אני אפתח רגע את הפנקס שלי. גם נקודות לשימור וגם לשיפור. שימור, 1. מראה חיצוני. 2. עמידה בלוח זמנים. 3. זקיפות קומה. שיפור, 1. מראה חיצוני. 2. עמידה בלוח זמנים. 3. זקיפות קומה. נשמע מצוין, בוא נהיה חברים. בסדר גמור, אלונת. אולי אתם תהיו חברים, ואולי תהיו מאוהבים, אבל את בחיים לא תראי אותו, הוא בחיים לא יצא הביתה, הוא עם החיילים שלו כל הזמן, ואיתי, רק שלי. מצוין, ככה זה יפנה לי זמן ללמוד בטכניון, וללמוד לפסיכומטרי. שלו, אתה תקבל 32 דקות בימי שישי, ו58 דקות בימי שבת. שלוי, יש לי רעיון איך נשבור את הכללה. נעשה חתונה סודית, שאפילו המפלצת לא תשמע עליה. אלונת, נשמע כמו רעיון טוב. וככה גם נקבל ויזה לארצות הברית. יש! אלונת, מצאתי לנו אחלה של רב. אהלן. מקודשת. שמור את הכוס, גבר. יש, אלונת, הכללה נשברה. אולי נראה לך שנשברה, אבל תראה מי זה. אלונת, זו המפלצת. כן, ועכשיו, אם אתם רוצים לשבור את הכללה החדשה, אתם צריכים לצאת למסע מסוכן מסביב לעולם, מלא בחילוצים ובלגנים. וכך, על מנת להיפטר מן הכללה, יצאו שלו ואלה למסע חובק עולם. Uzer çeçnetis namazla jordem ramse mara Maşala tit kosvorida Maşala tit kosvorida Amkere bulam puşti koşke mi Marse ulevan Tiltveli tit kosvorida Tiltveli tit kosvorida Horida rida horida פעם, טיסה 753 אל וואי מבנקוק, נחתה כרגע. אלונת, סיימנו את המסע שלנו. אני חושב שהכללה נשברה. שלו, אלה, שניכם אמיצים מאוד. אני את שלי כאן עשיתי.
הוכחתם את עצמכם. עכשיו אתם יכולים להתחתן באמת. Miyat şunu nedele. Ayşe bana verse şunu turu gider poğutçu.